אדם מפחד מתגובות של העולם. מה יאמרו, מה יגידו ועלה. השורש של זה, אתם יודעים איפה זה בנפש? שאתה נותן זה בכלל לגיטימציה. אתה עושה חשבון לזה. אם כל אותם מתנגדים אליך, תצייר אותם כמו הנייר הזה, ראיתם? אבל זה יד ראשונה. אתה תרגם אותם כזה יד שנייה, כמו אני אצל לכם כזה, חוץ מהכבוד, ככה ראיתם? כל המסנגדים תגידו להם ככה, תחשיב אותם במוח שלך ככה. זה עוד יבש. שים אותם כזה רטוט, תורידי להם מים באסלה. אל תשים אותם כלום. תנהג באמונה, באומץ, בנחישות, בביטחון, אף אחד לא יכול לעמוד מולך. הם מתקפלים תוך שעה. הם עפים כמו זבובים. תראו, ערבים. מאז מעולם חמורים. שבו לכם פה עם החמור, עמד דומה לחמור. כאילו לא, לא החמור דומה להם, הם דומים לחמור. כאילו החמור זה נאמבר וואן, והם ה... קחו אותם. בואו ניקח היסטוריה כאן במדינה, בואו בלי חוס לארץ, רק כאן מה העיניים שלנו ראו. לאוכל שנות ה-80, 85, או 90, לפני שהתחילה האינתיפאדה, האינתיפאדה. זה ערבי העיז לצייץ? היה הולך כמו חתול מתגנב ברחוב, מפחד שיסתכל עליו, ייבש אותו. 67, ב-75, 78, כל מיני מצבים שעברו במדינה שלנו. היינו הולכים בעזה, הולכים קניות לשבת אפילו עושים שם. אמא שלי תזכר לטוב, עשתה משקפיים בעזה, אני זוכר. הייתי ילד, היה שם דווקא אופטיקאי מצוין, וסבתא שלי הייתה צריכה דברים מהבעל לב השלום, הלך לעזה, קונה לה, עושה לה שוק. היו חמורים משרתים אותנו כמו שצריך. פתאום נתנו להם במה, נתנו להם כבוד, התחילה לעשות חשבון. קיבלו אורחה רבה, התחילו לנצוח. איתם עובד שיטה אחת, כוח, תן להם טול מקל ואחר בקודקודם, תן להם מבוט אחת על הראש, תראה, התנהג כמו חתול. רק תן להם קצת במה, הם לא יודעים. אבל הכל מתחיל במחשבה. אסור לתת לגיטימציה לצד השני. מי שיבין את השיעור הזה, הוא יבין שורש של כל הרפואות הנפש.